אדיר ומיוחד. היום אנחנו נראה לכם איך אנחנו משחקים בברול סטארס. אנחנו עכשיו ל-400 גופים, עוד ב-25 גופים, מי שלא יודע. רק שתדעו, אנחנו נותנים לכם לייקים לסרטונים. אנחנו צריכים לעלות ל-15,000 מנויים תוך 30 ימים. אם אתם רוצים לעזור לנו, אם אתם רוצים לעזור כאילו לי, תרשמו בגוגל ותשימו סאב ותפעילו את הפעמון דינג דינג ותפעילו את הפעמון. ותראו, תרשמו רפאל הבולר ותראו סרטונים נהדרים ומיוחדים. אז יאללה אנחנו מתחילים את הסרטון. התחלנו. זה המשחק הראשון שלנו בכדור ברולר. כדור ברולר. וואו, ביעלו, יש לי פנגי. התחלנו. אם אתם רוצים לצפות עוד סרטונים, תגידו בתגובות עלי. ואם אתם לא רוצים, תגיבו פשוט תגיבו לון או לון, לא משנה. אינטרנט כי האייפד שלו מכור. אם אתה צריך אינטרנט שהאחר שלו והאייפד שלו מכורים. זה מעצבן. מהשיחים, ואז הוא מתגנב ומשתמש בטובים עולים. אני נשאר שלך ולכל חייבים. יש לי על המשחק החור. למי שמת על החור? Unicorn power! Let's melt your hopes and freeze your dreams. מאוד, פתח את המגה-בוקסים. יצאו לו עכשיו המגה-בוקסים במשחק. כי נמחק לו הברול אז לא יודע איך. לא. לא אמרנו לכם את זה או כן? אם אתם... מי שמגיב, תגיבו פשוט. גם שתדעו, תגיבו, אם הסרטון או
תגיבו פה בתגובות אני. The heat is on! ראיתם Oh, את you got שלי, destroyed! Easy! You better run! Primo! את המצלמות. תכתוב 56 דקות, ופה אתה על 25. מי שלא יודע, אם אתם רוצים תכתבו מלכים ותראו, וזה מועדון רק לישראלים. ומי שלא ישראלי שיעוף מהמועדון. ותכתבו מלכים, ואז תראו את הסמל הזה, ואז תיכנסו למועדון, בסדר? ואז תראו פצצה מתפוצצת, ואז תיכנסו לשם. בסדר? יאללה, שמתי, יאללה. אתה לא שמת. יאללה, התחלנו. ותגיבו, ואם אתם אוהבים את הסרטון תגיבו רק בית"ר ירושלים, ואם אתם לא אוהבים תגיבו רק חיפה, אם אתם לא אוהבים את הסרטון. Here comes an extra scoop of berry אם יש חברה שיגיב, אני מלך החברות. אני מלך החברים. אני מלך החברים. שכחתי לומר לכם משהו. לפעמים אני טוב. יש סרטונים שהיום הוא וסרטון שרציתי לעלות לטיקטוק וחסמו אותי, אז העליתי מהיוטיוב. Time to turn that frown. הרגתי אותו. שולי, לכי לישון. למה את כזאת שמנה, שלי? אם אתם אוהבים את קיט, תגיבו. אם אתם אוהבים את צ'סטר, תשימו לייק לסרטון. סב ותפעילו את הפעמון. ושתיהם תפעילו את הפעמון. ותפכו את הפעמון ללבן. It's gonna be a sweet ride. Let's melt your hopes and freeze your dreams. Very nice to meet you, Sparkles. אנחנו כבר על 9 דקות. אנחנו נסיים ב-10 דקות או 11. 12 דקות. 13 עדיף. אמר לי אחרי הסרטון.
ניטה, בוס. בוס. ניטה. ניטה. לא ניטה בוס. Back on the grind. ניטה בוס. קוראים לזה בוס של הבוס. בוס. בוס קוראים לבוס שלו. בוס. בוס, זה של הבוס. So awesome. יופי, כלב טוב. איזה ביטחון, רק טוב, רק בטוב. מי שאוהב את הסרטון שיגיב רק בטח, מי שלא אוהב את הסרטון שיגיב רק תל אביב. מי שאוהב את הסרטון שיגיב רק רע, מי שלא אוהב את הסרטון שיגיב רק פריז. Lol. שיגיב מכבי תל אביב. שיגיב מכבי תל אביב. שירשום תגובות מכבי תל אביב. מה, שימי לייק. שים. לא שמת, שמת לייק. CEO of Brawl Stars. YOLO! Woo! ועוד משהו? תגיבו לי בתגובות את מי לבחור פה. תגיבו לי בתגובות. אם אתם מעדיפים את נני תגיבו נני, אם אתם מעדיפים את פם תגיבו פם, אם אתם מעדיפים את בבל תגיבו בבל, אם אתם מעדיפים את חנק תגיבו חנק. וגם פה תגיבו לי. כל סרטון שתעלה תגיבו. ויאללה ביי, נגמר הסרטון. סתם. עוד לא נגמר הסרטון, עוד מעט הוא ייגמר. Boring! עוד 5 משחקים ונגמר. נשאר. מה? Back on the grind. זה Back on the grind. Wagging. How much tryharding? Boring! למה לא הולכת קדימה פשוט? אם אנחנו עכשיו מפסידים, אני מתפתור את הסרטון. So lame. Back on the grind. איזה מטורף. Back on the grind. חברים, להיום סיימנו את הסרטון.